כותב רבי יצחק דון אברבנאל, זה אחד מרבותינו הראשונים, בספרו ישועות משיחו, עונה על כך, 2000 שנה הללו נקראים ימות משיח, לפי שהם ימים מוכנים ומתוקנים לביאתו של מלך המשיח, אם יזכו הדור. האומנם, מפני שפעת קבלת המשיחים המדומים, האם ודתיהם יצאו על ישראל צרות רבות ורעות, גזרות ושמדות קשות. לכך אמר באבונותינו שרבו יצאו מהם מה שיצאו. אנשים יודעים שעכשיו הולך לבוא משיח. ואומר דון אברבנאל, אתה יודע למה הוא לא בא? בגלל כל המדומיינים האלה שרוצים שאנשים יאמינו בהם שהם המשיח. ככה כותב דון אברבנאל. בן אדם אומר לך, אני רואה, אני שומע, אני יודע, אני מדבר עם הקדוש ברוך הוא, מאמינים בבני אדם סוררים. יש לי איזה בחור שאני מכיר אותו כבר איזה 10 שנים. הוא סיפר לי שהייתה איזה משפחה אחת בבית שמש, שאחד הילדים שלהם היה על ערש דווי. הם התקשרו לאיזה רב. אתם רוצים שהוא יחיה? אתם רוצים שהוא יחיה? שאל אותם איזה 10 פעמים, כן, אנחנו רוצים שהוא יחיה, בטח רוצים שהוא יחיה. ניתן לכם את הטלית של הרב פלוני, תשימו את זה עליו, הוא יחיה. הוא לא הרב, הוא יחיה, כן. כמה זה יעלה לנו? אמר להם $10,000. לקח האח הגדול את הטלפון, אמר לו, אני נותן לך 250,000 שקל, לא $10,000, שיקום אבל. אמר לו, לא, אנחנו רוצים רק $10,000. 250,000! אם הוא לא קם, אתה מחזיר לי את הכסף, 250,000 אני נותן לך. שיקום! שאח שלי יקום! לא, אנחנו רק $10,000. נתנו לו את הטלית. שמו את זה על האח, האח נפטר. במי בטחנו? אחרי מי הלכנו? אחרי טליתות וסגולות ושמנים, על זה הלכנו? על יין, שהיין הזה אומרים מה ישב עליו הרב ההוא והרב הזה, ישב עליו איזה תאילנדי אחד שדרך עליו בכרמל מזרחי. זה מי שישב על היין הזה. לא ישב עליו אף אחד. מוזגים תירוש ואחריו מיץ ענבים של פריגת. תפסיקו כבר! אומר הנביא, הוא בכסף יוקסמו. על מי? על כל הנביאי בעל האלה, השקרנים האלה של הדור. שהרסו, שרוצים שילכו אחריהם, במקום שיאמינו בשם, רוצים שיאמינו באנשים. אומר הרבי מקומרנה, בהקדמה לספר הנתיב מצוותיך, הוא כותב, וישנה קט מקובלים, ככה הוא כותב עליהם. אתם יודעים לפני כמה שנים זה היה כבר? אנשים סוררים שרוצים שיאמינו בהם, שיאמינו בדרך שלהם, שיאמינו במה שהם. כותב את התורה, ויפול אברהם על פניו, וידבר איתו אלוהים לאמור, בפסוק. תקשיבו טוב, ויפול אברהם על פניו, רש"י כותב, ממורה השכינה, שלא היה בו כוח לעמוד ורוח הקודש ניצבת עליו. אברהם אבינו לא יכול לשמוע את הקדוש ברוך הוא, אתה יכול לשמוע. היה נופל אל הפנים, לא יכול לעמוד ממורה השכינה שהיה עליו. היה מפחד שהיה שומע את הקדוש ברוך הוא, ואתה שומע את הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים מי זה אברהם אבינו? אין לנו בכלל תפיסה בכלל מי זה היה. רואה מלאכים מדבר איתם פנים בפנים. אתם יודעים מי זה הבן אדם הזה? והוא אומר לך שהוא שומע את הקדוש ברוך הוא. שהוא מבין והקדוש ברוך הוא שולח לו כל מיני מסרים ותדרים. שלא נדבר על כל המחשפות האלה שמלא בחורים שאני עושה להם שיעורים ששולחים לי מהטיק טוק שפותחים לך בקלפים ופותחים לך בכישופים ואומרים לך מה יהיה מחר בצהל ויפוצצו מנהרות. מי הם בכלל? מי הם בכלל שיאמינו בהם? יושב איתך עם ציפורניים כאלה ארוכות, אומרים לי הרב זה אמיתי, הם שולחים לי הרב זה אמיתי מה שהיא אומרת, ומוליכים את הציבור שולל, רוצים שיאמינו בהם. כתוב שעם ישראל ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. במי צריך להאמין קודם? בשם. כשאתה הולך לרב לקבל עצה ממנו, לקבל ברכה ממנו, כל הדרך אתה צריך להיות עם השם יתברך בפה. אבא, מה שהרב הזה יגיד לי בבקשה שתעשה שזה יהיה הכי נכון אליי והכי מתאים אליי.
יש איזה רב קדוש וטהור שלו נגיעות של כסף ונשים, והוא שולח אותך לאבא שבשמיים. הרב הזה צדיק שלי, אתה צריך להתחזק באחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. לא שהוא שולח אותך לכספומט, שהוא שולח אותך לקדוש ברוך הוא. זאת האמונה של עם ישראל. אם לא, זה אמונה בנביאי הבעל. אנשים מוליכים ציבור שלם אחריהם, מוליכים אותם שולל. אמונה תמימה, ביטחון בשם בתמימות. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, תלך לפניי ותהיה תמים. אל תנסה לעשות כל מיני קומבינות עליי. אל תנסה לפתוח ספרים בזוהר וכל מיני סגולות ופדיונות. אל תהיה כזה. מה אתה מחפש, תגיד לי, מחשבים? יש מישהו בדור הזה שיודע נבואה? רבותיי, קחו את זה איתכם לכל החיים. בן אדם שאומר לך שהוא יודע, הוא לא יודע כלום. ובן אדם שהוא אומר לך שהוא לא יודע, הוא יודע. ומי שיודע אף פעם לא מראה על עצמו שהוא יודע. בחיים.